אני מבקשת מילדיי ומבני משפחתי לא לערוך לחרמותי שום סעודה, לא סעודת שבעה, לא סעודת 30 ולא סעודה של 11 חודש. אני מבקשת מילדיי ומבני משפחתי לבנות לי קבר יפה, כי אני לא זכיתי לשום דבר יפה בחיים שלי. ראיתי אותו מודד חליפה לגבר גבוה, יפה כל כך שהלב שלי נמס. מאותו רגע הוא נכנס לי ללב. אשר יפה עליי? בטח יפה. כזאת אשר יפה לא יהיה יפה, אה? תעשי לי עם הקולולוי. לולולו קולולו. קולולנו, אני לא יודע. למי את מחכה? לאבא? תמשיכי לחכות, הוא לא יבוא. כל יופי שלך לא שווה עד עשור, מאיה. נכנס לי ללב, בחיים לא יצא.